מועמדים לפרס תוכנית האקטואליה, או כפי שקוראים לזה באקדמיה ללשון העברית, ענייני דיומה. הרי מה יותר אקטואלי מלהגיש בשנת 2019 פרס לתוכנית האקטואליה של 2018? והמועמדות הן... אופירה ורקוביץ', המגזין עם אושרת קוטלר, לונדונת קירשנבאום, שיחת היום, שישי עם איילה חסון. וצו השעה הוא להכריז על הסדרה הזוכה בפרס תוכנית האקטואליה, והיא לונדון את קירשנבאום. רבותיי, רבותיי, ערב טוב לכם. ערב טוב לך, מוטי. ערב טוב, ירון. מה הרעיש אותך היום? לונדון ומוטי, שמן אידיוטי, מכור לאשמור בו לשמנותותי. יש לאסור על תוכנית שכזאת, אין סף האומה. הנה, וזה, אתה רואה ברוב רוגי, אז אנחנו נשים פנסיה עובדת. תודה. עברו בדיוק חודשיים מאז ששודרה בפעם האחרונה לונדון את קירשנבאום. הייתה לנו התלבטות באותו יום ששודרה התוכנית האחרונה, מה לעשות עם כל הפסלים שצברנו. אז תודה לאקדמיה שעשתה לנו עוד פעם את ההתלבטות הזאת, שחידשה לנו את ההתלבטות הזאת. אגב, היו לנו 8 תוכניות ב-2019, אז אם רוצים אותנו עוד פעם, אפשר גם בשנה הבאה. ב-16 שנה עברו הרבה מאוד אנשים בתוכנית, שעבדו עורכים, מפיקים, תחקירנים ומה לא, אז לא נעשה את כל התודות. בכל אופן, תודה רבה, ושיהיו עוד לונדון את קירשנבאום עם הטלוויזיה, כי זה חשוב.